אנחנו מוסיפים לדון בענייני היום ובענייני השבוע כולו עם נילי אושרוב, שלום לך. אהלן. האורחת הלשונית שלנו, סטיריקלית, ועורכת תוכן ולשון, וכמובן גולת הכותרת של השבוע הזה, זה משפטו של אולמרט, של שול הזקן והשופט דוד רוזן. שסיפקו לנו הרבה מאוד חומר, אבל דווקא אורחת לשונית, אם אני אתרכז במנדט שלי, אז כמובן שדוד רוזן פתח את השבוע עם פסק דין מהדהד, מלא דימויים שבאמת, לא דימויים, כינויים שבאמת עם איזשהו אפקט תנכי, הוא קרא לאולמרט, הוא שייך אליו את התארים, חזיר וחמדן וכמובן בוגד. וזה קצת מתחבר לי לפרשת השבוע של בחוקותיי, שתהיה בדיוק השבוע, שגם שם האיומים שהכותב התנך מרשה לעצמו להשתמש בהם הם לא פחות מקדחת, שחפת, תאכלו את בשר בניכם ובשר בנותיכם. ואני יודעת תעשו הרע בעיני אלוהים. כן, כמובן, כמובן, רק במקרה שלא באופן, גם אולמרט זכה בתארים האלה לא בגלל תואר הליכותיו. אבל באמת, אני מודה שכמו כל הציבור, גם אני, גם אם אני מבינה את גודל המיאוס מהעבירות, התחלחלתי קצת, וחשבתי אולי שרוזן טיפה הגזים, אבל אז שמעתי את חבר הכנסת ניסים זאב בראיון איתך, וכדאי לשמוע מה הוא תרם לעניין. מסתכל קצת על ברלוסקוני, בגלל שהוא ראש ממשלה, אני חושב שהייתה התחשבות ציבורית של השופטים כלפיו, ונתנו לו עבודות שירות. עכשיו, אני אומר שאין מקום בעולם שיכול להיות ששופט יחיד יכול לשפוט ראש ממשלה. כן, זה היה ממש דקות אחדות אחרי שאין נודע נכון. מה הוא גזר דינו שלו. אז אני אומרת לעצמי, מה אני אגיד לך, ניסים זאב, דוד רוזן ישמע את זה ויגיד, וואו, חובט בראשו ואומר, את זה? ברלוסקוני, איך לא חשבתי? אמרתי חמדן, אמרתי חזיר, אמרתי בוגד, אבל ברלוסקוני, ממש ניסים זאב הגיש לו את המטאפורה, ובאמת, אם אולמרט, אם יש לך את ניסים זאב כסנגור, אתה כבר לא צריך אף אחד אחר. ואם ברלוסקוני יכול להיות חבר שלך, אז אתה בכלל מסודר. לגמרי. ותשימי לב, המילה ברלוסקוני זה מילה שיכולה להפוך למילת מותג לנבל. כמו שנגיד קוויזלינג הפך לשיתוף פעולה וקלנטריזם לאופורטיוניזם, ברלוסקוניזם יכול להפוך, ובתרגום לעברית לדעת ניסים זאב, לא לדעתי, ברלוסקוניזם שווה אולמרטיזם, יופי, נהדר, סידר לו את החיים. לגמרי. חשבתי קצת על השופט הזה, אני אשים רגע את המחשבות שלי בצד, ואני חוזרת, מאחר שאנחנו לא משופעים, כל הנושא של השידור מבתי משפט הוא מאוד בעייתי. מכיוון שכל הזמן, אנחנו רק מקבלים את זה מכלי שני, על ידי קלדנים ועל ידי שדרים. לא, יושבים עיתונאים, מקלידים. כמה, מהר ככל שהם יכולים, ברמה של קצרנות, ואת הדברים קוראים עיתונאים אחרים שיושבים מחוץ לאולם בית המשפט, הם מצטטים מתוך מה שאומרים העיתונאים ששומעים את דברי השופט, וככה שזה באמת מהר ככל האפשר מעלים על הכתב. באמת, חוץ מלהדליק שם אש בשני אבנים, זה משדר אותה מידת קדמה. אבל אנחנו בגלל זה כל הזמן ניזונים, כדי ללוות את המילים בוויז'ואל, מה שאתם קוראים אצלכם, אז כל הזמן אנחנו רואים את אהוד אולמרט ושולה זקן בבית משפט, תמונות שחוזרות ונשנות, אני מזמינה אתכם. כן, זה אותם רגעים, לפני שהשופט נכנס לאולם הדיונים. נכון, ואני רוצה, ובגלל שהיה לי המון זמן להתעמק ברגע הזה, ובגלל שכנראה גם אין לי חיים, הגעתי למסקנה אחרי שניתחתי את זה, ואני רוצה שתראו את זה שנייה, את הרגעים האלה, כבר ראו אותם? אנחנו ככה רואים תוך כדי. אוקיי, ורואים משהו שבאמת הוא בעיניי מדהים. שני אנשים שהיו אנשים הכי קרובים אחד לשני, כל תקופת פרק חיים, לא מדברים אחד עם השני. עכשיו, אני מסתכלת ואני אומרת, אולמרט הוא בן אדם שמדברים עליו במונחים שקספירים, איזה גיבור טרגי שנופל. על שולה תכף אני אדבר. אבל אתה היית סוג של, את יודעת, גידלת אותה, היית מנהיג, אפשר כאן, היה לבנות איזה סיפור באמת טרגי בממדים הירואיים. בסוף אתה מתעלם ממנה, אתם כמו שתי צ'ילבות בבית ספר, אתם כמו, בעיניי כמו שתי פקצות שבדיוטי פרי רבו על התיק של לואי ויטון ונעשו אויבות. נראה לי שאני מצפה מאולמרט לטיפה אינטליגנציה רגשית,
שתגיד לו, תגיד לה משהו. אנחנו יודעים שהאישה הזאת כנראה החריבה את חייך ואתה את חייה. אבל כדי שלא תצא באמת, עוד מעט תגיד לה צ'ילבה מתחנפת בבית שימוש יושבת, כמו שאצלנו אמרו בשנות השיעים. וזה מראה על סוג של אינטליגנציה רגשית מאוד נמוכה ומאוד מאכזבת לבן אדם שהנהיג כל כך הרבה, ואני עוזבת את המונחים השקספירים ואני חוזרת לקרקע המציאות. ואני רק רוצה להגיד ש... היום שכבר אנחנו יודעים ששולה זקן העידה ואנחנו יודעים על מה מדובר, וכשרוזן שאל אותה מה הוא קנה והיא אמרה לו חליפות וסיגרים, אז אמרתי לעצמי, באמת מדובר בשתי פקצות ולוי ויטון, זה לא יותר מזה. רק שזה על חשבוננו. רק שזה, בדיוק. Okay. הם קנו את זה על חשבוננו. בסוף זה היה על חשבוננו, כן. Okay. אז אם אנחנו הולכים לעניין הזה, שמה שראו פה אצל אולמרט ושולה היה התעלמות, הייתה שתיקה, אני רוצה להגיד משהו על כוחה של השתיקה, שאני מצטטת את ניטשה, אני נורא רוצה להעלות את רמת הדיון מהחליפות העניבות והפקצות, אז ניטשה אמר, וזה משהו שנורא נחרט בי, הוא אמר, נדמה לי שהמילה הגסה ביותר, והאיגרת הגסה ביותר, עדיין יש בהם יותר עדינות ונימוס מאשר בשתיקה. ואני רוצה להביא את זה למקום של התעלמות ושתיקה אחרים, בנאומו של יושב ראש הכנסת. איזה חיבור. חיבור, אה? לגמרי. לגמרי. תחת שמש קופחת ועל אדמה סרבנית, בנינו כלכלה חזקה והפרחנו את הישימון. בתנאים קשים, בדוחק ובמחסור, קלטה מדינת ישראל מיליוני עולים ובנתה חברה פתוחה ויצירתית, מגוונת ורבת פנים. אוקיי, okay. יולי אדלשטיין הוא ללא ספק בן אדם שעם אוצר מילים עשיר, עם יכולת רטורית, הוא גם, את יודעת, עם סיפור העלייה שלו, והיום הוא ילד טוב גוש עציון, אבל מסתבר שבתוך הנאום הזה, כמו גם בנאומים קודמים בשנים קודמות, אני עוקבת אחריו, ראה הוזהרת מר אדלשטיין, הוא מצליח לשחק עם עצמו איזשהו משחק חברה. את זוכרת את המשחק שאסור להגיד כן לא שחור לבן? את זוכרת? לגמרי. טוב, התחמקת, אם היית אומרת כן, היית נפסלת, שוב הבא. הוא משחק את עצמו את המשחק הזה, אבל המילה שאסור לו להגיד, אסור לו להגיד, זה ערבים. הוא פונה ל... טוב, עכשיו צופנו ישר ילכו לנאום, וישמעו אותו מתחילת טובה עד סופו, וילכו גם למה שהוא אמר בשנה שעברה. צופנו יקרים, כמו שהילדים שלי אומרים, אני תמיד צודקת, איתי לא מתווכחים. הוא באמת לא, בואי נגיד, אולי הוא כן יזכר את המילה, הוא לא פנה פנייה אל הציבור הערבי. חברה מגוונת ורבת פנים, ואז ראו את הפנים אגב של יצחק הרצוג, אבל נניח לעניין הזה, זה רק תאמי של מצלמות. אני עקבתי אחרי הנאום, באיזשהו שלב הוא נשבר, כמו שהוא עקף את הכללים שלנו, והוא אמר, גם אנחנו פתוחים לבני מיעוטים ששרתו בצבא. עכשיו, האוכלוסייה הערבית איננה משרתת בצבא, מכוח החוק, ואני לא נכנס עכשיו לעניין הפוליטי, אני אומרת, מידה של הגינות, לפנות גם ל-20% מבניהם ולהגיד להם, באיזושהי צורה, גם אתם פה וגם אני יושב ראש הכנסת שלכם. ואני מייחסת את זה כמו לאיזה סוג של אינטליגנציה רגשית. אוקיי, בזמן הקצר שנשאר לנו נדבר על פואד, נדבר על מירי רגב. על פואד. ראשון יפואד כמובן, ראשון המועמד, יפואד, אחד מהמועמדים אוקיי. לנשיאות. אני רוצה, אם נדבר אחר כך למירי רגב, אני פשוט רוצה להזכיר שני אנשים שמחים. אורית, רציתי לשאול אותך, מה את עושה בקיץ? יש לך כבר תוכניות? יש כל מיני תוכניות. כן. אני יודעת כבר מה אני אעשה. חשבתי על צימר, חשבתי על אילת, אבל עכשיו אני יודעת מה אני הולכת לעשות, ותראי את פואד ותביני מה אני הולכת לעשות. אוקיי? אני חושב שאני מרגיש טוב מאוד. הייתי בצבא 30 שנה, עברתי כמה וכמה פציעות. לא מזמן, לפני 3 שנים, היה לי ניתוח. והיה לי שם מפולת בריאותית שהביאה אותי כמעט עד שערי השמיים, וחזרתי משם. ואני מרגיש את עצמי מאוד מאוד חזק בשביל לעבור את הניתוח הזה. את תורמת לו כליה? לא, לא, למרות שאת יודעת, לא, אבל אני הולכת לעבור ניתוח השתלת כליה, כמו שהוא מתאר את זה. את יכולה לתרום, את לא חייבת רק שיש כאילו אצלך תורם גם אחת משלך. את רואה אותי כבן אדם תורם, ומי ייקח ממני בינינו? הבן אדם הולך לניתוח, וראיתי אותו בכמה רעיונות, הוא כולו אלז, ומה זה עשה לי חשק? אני מתה לעבור ניתוח השתלת כליה, אולי אני אשלב גם לבלב. בקיצור, הבן אדם בלתי עציב. אני רק רוצה להגיד לפועד, אני יודעת שהיית 30 שנה בצבא, חזק ומלא כושר. אני מכירה הרבה, גם תלך תבדוק את הג'ינס שלך בתיכון.
גם חלו כמה שינויים. אבל אני מאחלת לו רק בריאות ומצב רוח טוב. טוב, מצב רוח טוב זה גם חלקה של מירי רגב בוועדת הפנים, אם זה אנחנו נסיים. אוקיי. אני הייתי מגדירה את מירי רגב בצורה מאוד נחמדה פה, אני חושבת. מירי רגב היא הפרעת הקשב של גדעון סער. תסתכלי. זה פשוט האישה הזאת. כי באמת היא כולה עליזות ושמחה, אבל אין לה שום חשק לשמוע מה שגדעון סער אומר. ואני חושבת שאולי באיזושהי מידה של צדק. כי מירי רגב יודעת, אני יודעת מה להגיד. אני יש לי מה להגיד, אנחנו נחכה ונשמע מה שהיא תגיד בעונה הזאת של הכנסת. טוב, פשוט קרו שם עוד דברים ליד גדעון סער, זה שני ערוצים שונים. בדיוק. אחד מהם גדעון סער מדבר, בשני מירי רגב. ואני ליאור שרוף, תודה רבה לך על הדברים. בשמחה.